לדוגמה בתפיסה הרוחנית, המסך, הכסף, זה המסך, וזה הכלי האמצעי שלנו. המסך הוא הכלי האמצעי לצאת מתוך עצמך, אבל זה מסך. לא, אני כבר הבנתי את השאלה שלך. מסך הוא כיסוי לא על הרצונות הגשמיים שלך. לא על הרצונות הגשמיים שלך בכלל. פתאום נוצרים בך רצונות לעולם הרוחני. עדיין הם לא קיימים. רצונות לעולם הרוחני שהם אגואיסטים. והרצונות האגואיסטים האלה, הם נקראים התכונות הרעות שלך. בגלל שגם את העולם החיצון, זה שמחוץ עליך, אתה רוצה לבלוע, להתחיל לצרוך אותו, להתחיל להרגיש אותו כמו את העולם שלנו. בפרקטיקה זה ממומש על ידי היחס שלך לקבוצה, לחברים שלך. זאת אומרת, כשאני מתחיל להתקרב אליהם, לנסות לצאת מתוך עצמי למשהו משותף שלנו, איפה שכולנו נמצאים מעלינו, ויוצרים איזשהו שדה חיצוני, סנסור משותף, איבר חישה, המשותף שלנו, שהוא הנקרא הקבוצה. הקבוצה הזאת זה לא הגופים שלנו, זה הרצון הזה, המשותף. וכשאנחנו בונים את זה מחוצה לנו, אז אם אני מתייחס לזה בצורה של צרכנית כזאת, שאני רוצה להרגיש את זה בתוך עצמי כמו שאני מרגיש את העולם שלנו, אז היחס הלא נכון הזה לאיבר החישה המשותף הזה שנקרא קבוצה, זה נקרא יצר הרע. זה בכוונה כזה בנו. זה נוצר, נבנה, מתחיל להיוולד. הוא לא קיים בבן אדם רגיל. ואז אני רוצה לשנות אותו. לא ביחס לעצמי, אלא כנגדי. אני מתחיל לבנות, וזה לא פשוט, וזה נבנה בתוכי כל הזמן. היחס הצרכני הזה לאיבר חישה משותף, ותכונת ההשפעה מעל זה. שאני מנסה לגבור עליו ולהפוך אותו לתכונת ההשפעה. למה אני עושה את זה והופך אותו במקום היחס הצרכני אליי? למלות אותו בצורה אגואיסטית. כלומר, בתוכי להרגיש אותו, לתכונת ההשפעה. בגלל שבהשפעה אני לא יכול לשנות אותו. בגלל שבשביל להפוך אותו להשפעה אני חייב עוד כוח חיצוני. שהוא מעל הסנסור הזה, האיבר המשותף הזה שאנחנו בונים. וזה הכוח של הבורא, היחס עם הבורא. ואז מה שקורה פה זה שאני חייב להפוך את עצמי, את היחס שלי לאיבר הזה, לתכונה המשותפת הזאת, שזה מקושר לבורא. אז מה שקורה זה הקבוצה, התכונה המשותפת הזאת והבורא ביחד, שמתחברים כשלושת המרכיבים ההכרחיים שבלעדיהם אי אפשר ליצור בתוכי את היציאה הזאת מתוך עצמי. אז כשאתה מתחיל להתעסק בזה, אתה מתחיל לאט לאט להתחיל לתאר את המכניקה הזאת, וזה נקרא קבלה. ובשביל כולם זה אותו דבר. היא מוכנה כבר לכולם, תעשה. במקרה הזה, התפיסה של הקבוצה הפיזית, איך זה אמור? איזה קבוצה פיזית? אין. אתה לא נמצא בקבוצה הפיזית הזאת בשום אופן. מה זה משנה מי איפה נמצא, באיזה מרחק? מה, אתם מערכים אחד את השני כמו כלבים? או חייבים לשפשף אחד את השני? להרגיש עד כמה אתה רך או קשה או משהו? בשביל מה? אנחנו מתעלים מכל האיברים שלנו, מכל החושים שלנו. מה אכפת לי? איך אתה מרגיש, איך אתה נראה? צריכים להיות לנו איזה שהם אפשרויות התחלתיות של להחליף את הרצונות שלנו, את המידע בינינו. כן, בשביל זה הכרחי. צריך להיות משהו בשביל להתחיל. אבל כשאנחנו מתחילים את התנועה הזאת ויוצאים מתוך הגבולות מהמסגרת הזאת של ההרגשה הארצית שלנו,
שאנחנו מכוונים למבנה הזה, שאנחנו רוצים ליצור מתוך ההתעוררויות שלנו, להתעלות, לדעת מטרת החיים וכו'. שם זה כבר לא משנה מי ומה. אתה רואה מי מגיע אלינו היום? מצ'ילה, ממקסיקו, צפון אמריקה, אנגליה, מאנגולה, מאיפה שאתה רוצה. וזה רק ההתחלה. יש רומניה, מסיביר, קרסנויארסק מאיפשהו, וכו' וכו'. במשך השבוע לפני הכנס אתה תראה פה 1,500-2,000 אנשים. אין כנס יותר חזק מזה כמו שלנו בעולם. תראה כמה אנשים מגיעים מכל העולם. בכסף שלהם, לבד. ועוד מגיעים בשביל לעבוד פה. אתה מבין? זה פשוט דבר מפליא. ותראה איזה אנשים. אנשים פשוטים, גסים מהרחוב. נו, אנשי כדור הארץ פשוטים כאלה. רגילים. והשאלה הזאת היא פשוט נוצרת אצל בן אדם הכי פשוט. זה מה שמעניין. מטרת החיים. אני לא יכול להמשיך להיות כלב.